ותיקות וותיקי העיר רמת גן, את הסרטון הזה אני מקדיש לכם באהבה. אני לא רוצה באמת לבלבל לכם את המוח, כי אני מכיר אתכם. אתם יודעים באמת הכל, עברתם כבר את הכל. אז עזבו מהבטחות בחירות. אבל אני כן רוצה לספר לכם איך כן פעלנו בשנים האחרונות כדי לשפר את איכות החיים שלכם ושל המשפחה התומכת. נתחיל בדברים הפשוטים אבל משמעותיים. ביטלנו דמי החבר במועדוני הגמלאים, וחסכנו לכם לכל אחד ואחד מכם בירוקרטיה מיותרת וגם 30 שקלים בכל חודש מחדש. העירייה משקיעה כספים רבים בשיפור תשתיות הנגשה, חידוש מועדונים, הקמה של מועדונים חדשים. ואני רוצה באמת לקרוא לכם ולעודד אתכם להגיע למועדונים, ליהנות ממגוון הפעילויות והחוגים שיש להם להציע. ולא פחות חשוב, מהחברים והחברות שמגיעים לשם. המועדון, אני מבטיח לכם, לא יהיה הבית השני שלכם, אלא מהר מאוד הבית הראשון שלכם. כמו שאתם יודעים, יש בעיר מגוון פעילויות לגיל השלישי. אחת החדשות זו הקתדרה. הקתדרה הטובה בישראל עם הרצאות מרתקות, עם טובי המרצות והמרצים, והכל מסובסד על ידי העירייה. רק תבואו. העירייה מוציאה גם מסע שנתי מפנק ומגבש של 4,000 גמלאים לחיפה ולירושלים, 48 שעות של התרוממות רוח. הייתי איתכם שם, ראיתי כמה אתם נהניתם והתמוגגתי. זוכרים את הקורונה? עובדי העירייה ומערך המתנדבים שבנינו הגיעו לכל אחד ואחד מכם לפי הצורך, ודאגו לתרופות, לאוכל, לספרים, ולא פחות חשוב, ליחס חם. אנחנו לצדכם כל הזמן, בזמנים הלא פשוטים, וגם בימי ההולדת השמחים שלכם. מתי שצריך אנחנו שם. אני אישית מגיע אליכם הביתה לחגוג יום הולדת 100, זה מסורת שאני כל כך אוהב. גמלאים יקרים, כראש עיר אני אדאג תמיד שתקבלו את הטוב ביותר. מגיע לכם. תודה לכם על כל מה שאתם עושים היום, ובמיוחד על מה שעשיתם בעבר. הרי עם כל הכישרון והרצון וכל מה שאנחנו עושים ובונים ומפתחים בעיר, הכל מבוסס על מה שאתם בניתם ועשיתם. ועשיתם זאת בזמנים קשים יותר. והדבר הכי חשוב שאני רוצה לאחל לכם זה שני דברים פשוטים. בריאות עד 120 ושלום ושקט לכולנו.